בואנה יואל, אני חשבתי שאתם מוכרים מחסנים, לא משרדים. לא מחסנים, יחידות חצר. עם היחידות האלה אתה יכול לבנות מה שאתה רוצה. אתה יכול להפוך אותו למחסן, אתה יכול להפוך אותו למשרד, למספרה, לקליניקה, לכל מה שאתה רוצה. ואם אני רוצה לבנות כזאת יחידה, העירייה תאשר לי דבר כזה? אז כזאת יחידה בדיוק של 2x2 אין בעיה. בעצם העירייה מאפשרת לנו עד 6 מטר רבוע בלי אישור. כמובן שאנחנו ממליצים להתייעץ איתה קודם. העירייה מבקשת מבנה עד 2.40, המבנה הזה הוא עד 2.33, ככה שאין שום בעיה. תגיד, אם אני רוצה לחבר פה חשמל, מזגן או מקרר, אני יכול לעשות דבר כזה? בטח, אין שום בעיה. אתה לוקח פאנל חשמל שלנו, חבר מזגן, מחשב, מקרר, כל מה שאתה צריך. והעיצוב עצמו, יש לי איך לשחק או שככה זה מגיע? אתה בוחר מה שאתה רוצה. אתה רוצה לשים פה את הדלת, אתה רוצה לשים פה את הקיר זכוכית, אתה רוצה לשים פה חלון ופה חשמל. אתה מחליט על הכל לפי הצרכים שלך ולפי הרצונות שלך. טוב, תשמע, זה נראה מעולה, אבל נראה לי כזה דבר עולה איזה 50-60 אלף שקל, לא? מבנה כזה של 2x2 מתחיל ב-6,000 שקל. איך אני איתך? 6,000 שקל? איפה אני יכול לראות עוד דוגמאות ליחידות שלכם? חפש יחידת חצר אברסט בגוגל.